שלום, אני אלה מעולם האסטרונומיה. אני גרה בבית קטן עם 7 טלסקופים ועם המפלצת הזאת, קוראים לו מרסי. היום אני רוצה לספר לכם על השמיים שנראים בחג פסח, כלומר ממש עוד כמה ימים. אז בשביל זה אני אשתמש בתוכנת סטלריום, שזו תוכנה חינמית שלא עולה כסף ואתם יכולים להוריד אותה גם כן למחשבים שלכם או לטלפונים הניידים שלכם ולהתחיל לשחק איתה. אז במקום לדבר, בואו נעבור ישר לעניינים. עכשיו אני נכנסת איתכם לתוכנת סטלריום ואתם רואים כאן שמיים כפי שהם מופיעים ב-8 באפריל, כלומר ממש בכניסת החג בשעה 7 בערב. כרגע יש פה הרבה אור, השמש רק עכשיו שוקעת, אבל אם אנחנו נריץ את הזמן, אתם תראו שמיד אחרי שקיעת השמש יש לנו כוכב מאוד מאוד זוהר שמופיע בשמיים בכיוון מערב, פחות או יותר מעל אותו מקום שהשמש שקעה שם, ולמעשה זה לא כוכב, זה כוכב הלכת נוגה. ואם אנחנו נתקרב אליו, אנחנו נוכל ממש לראות אולי לא את פני השטח שלו, אבל לפחות את העננים שיש שם הרבה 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 עננים בכוכב הלכת נוגה. אז אם אנחנו נתקרב אליו, אנחנו ממש נוכל לראות כמות גדולה של עננים, ולא רואים בכלל את פני השטח של כוכב הלכת הזה בגלל כל העננים האלה. בעין נוגה נראית כנקודה הכי זוהרת בשמיים, זה העצם הכי זוהר אחרי השמש ואחרי הירח בשמי כדור הארץ, ואתם תוכלו באמת להסתכל על נוגה באמצעות העין שלכם, בלי משקפת, בלי טלסקופ, לא צריך שום אמצעי, רואים אותה כנקודה זוהרת. קצת מתחת לנוגה יש לנו את צביר הפלייאדות, צביר כוכבים מאוד מאוד חמוד, שגם אותו רואים בעין, זה היתרון של כל הדברים שאני מספרת לכם עליהם. וזה צביר שמכיל כ-3,000 כוכבים, אבל בעין כמובן אתם תוכלו לראות רק 6 או 7 כוכבים, אם יש לכם ראייה ממש טובה. ועל הצביר הזה יש הרבה סיפורים. אחד מהסיפורים אומר שלפני המון המון שנים היו 7 אחיות, 7 אחיות צעירות, וכשהן הלכו ליער פתאום הופיע דוב והתחיל לרדוף אחריהם. הדוב הזה רדף ורדף ורדף אחריהם, והם ברחו וברחו וברחו מהדוב עד שבסופו של דבר הם קפצו על סלע והתחילו להתפלל לשמיים, כי הם כבר התעייפו ולא יוכלו, לא יכלו לברוח ממנו, ובסופו של דבר הסלע הזה התחיל לצמוח ולגדול לגובה והגיע עד לשמיים, כך שהדוב הזה קפץ על הסלע אבל לא הצליח להשיג את האחיות, והאחיות הפכו לכוכבים. אז אומרים שזה אותן 7 אחיות שהיו בסלע הזה. השם פליאדות זה שם לא מצפון אמריקה, זה שם יווני, וכולכם מכירים את השם היפני של הצביר. השם היפני שלו זה סובארו, והאוטו כמובן נקרא על שם הצביר ולא להפך. גם הסמל של סובארו זה 7 או 6 כוכבים. עכשיו אנחנו שוב חוזרים לראות את השמיים כפי שהם נראים בעין, ובואו נכיר כמה מקבוצות הכוכבים שנראים בעונה. אז אנחנו דיברנו על פלייאדות ועל נוגה, וכרגע הם נמצאים בקבוצת כוכבים שנקראת שור. אפשר אפילו לצייר אותה כאן בשמיים. הנה שור עם הקרניים הארוכות שלו, סימן ההיכר של הקבוצה הזאת, וגם אותו אתם תוכלו למצוא בקלות. זה כוכב בשם אלדברן, כוכב טיפ-טיפה אדמדם. למה אדמדם ואיך זה שלכוכבים יש צבעים? על זה אנחנו גם כן נדבר בפעמים הבאות. בנוסף לשור, יש לנו פה עוד קבוצה מאוד מאוד מוכרת, שסימן הזיהוי שלה זה 3 כוכבים מאוד זוהרים שמסודרים בשורה אחת. זה קבוצת הצייד, קבוצת אוריון, אוריון הצייד. ואנחנו הולכים להציץ איתכם ביחד מתחת לחגורת אוריון.
זה לא מה שאתם חושבים עליו, מתחת לחגורת אוריון נמצאת ערפילית אוריון המפורסמת. אז עכשיו בואו נוריד את הציורים ונציץ לתוך הערפילית היפהפייה הזאת ונתקרב אליה. הערפילית הזאת זה מצבור של גז, בעיקר גז מימן, כי זה החומר הכי נפוץ ביקום, וכמובן ככה אתם לא תוכלו לראות אותה בעין, אלא רק בטלסקופים גדולים, ויותר נכון אפילו בצילומים שנעשו באמצעות טלסקופים. והכוכבים, חלק מהם לפחות ממה שאתם רואים פה, זה כוכבים שנולדו בתוך הערפילית והם אלה שמאירים אותה. אז את ערפילית אוריון כן ניתן לראות בעין, אבל רק ממקום חשוך. מתוך העיר זה מאוד מאוד מאתגר, זה פשוט ייראה כמין כוכב קטן מרוח מתחת לחגורת אוריון. אגב, שמו העברי של אוריון זה הוקסיל מלשון טיפש, כי תסתכלו בראש שלו, הכוכבים שמרכיבים את הראש הם מאוד מאוד קטנים, מאוד חיוורים, יש לו ראש קטן, ולכן כנראה שאנשים חשבו שהוא לא חכם במיוחד וקראו לו כסיל בעברית. חוץ משתי קבוצות הכוכבים האלה, יש לנו עוד קבוצות מאוד זוהרות ויפות. הכוכב הכי בהיר בשמיים, כוכב בשם סיריוס, נמצא בקבוצת הכוכבים הכלב הגדול, וגם את הכלב הזה אתם יכולים לאתר בשמיים, אם לא את כל הקבוצה, אז לפחות את סיריוס עצמו, כי זה למעשה הכוכב הכי זוהר בשמיים, ואני אדגיש, זה כוכב, זה לא כוכב לכת, כן? נוגה הרבה יותר זוהרת מסיריוס, אבל נוגה לא כוכב, אלא כוכב לכת. מה זה למעשה כוכב? כוכב זה גוף שמאיר, פולט אור, כמו למשל השמש שלנו. השמש שלנו היא כוכב. במערכת השמש שלנו יש רק כוכב אחד. אז סיריוס זו שמש רחוקה, ובעצם כל נקודות האור שאתם רואים כאן במסך, חוץ מנוגה, זה שמשות מאוד מאוד רחוקות. מעל סיריוס יש לנו את הכוכב בשם פרוקיון, בקבוצת הכלב הקטן, ועוד קצת מעל, ומעל אוריון, יש לנו זוג כוכבים בולטים, שהם למעשה קבוצת תאומים. אז מי מכם שהמזל שלו קבוצת, זה תאומים, זו הקבוצה שלכם, תוכלו להסתכל ולמצוא את שני הכוכבים הבולטים, שזה הראשים שלהם, בעין. ואם אנחנו ממש לשנייה נוריד את הציורים ונציץ לתוך הרגל, או יותר נכון מעל הרגל של אחד מהתאומים, אתם תוכלו לראות שגם פה יש צביר כוכבים, ואפילו לא אחד אלא שני צבירי כוכבים יפהפיים, שאחד מהם ניתן לראות גם במשקפת, אבל שוב, מתוך העיר זה אולי יהיה קצת מאתגר. אז זה מה שנמצא בכיוון קבוצת כוכבים תאומים. כפי שאתם רואים ברקע, יש פה עוד המון המון דברים, אבל אני רוצה לסיים עם עוד כוכב ששמו קפלה, והוא חלק מקבוצת עגלון. אז כל הכוכבים שעכשיו אמרתי את השמות שלהם מרכיבים לנו את מה שנקרא משושי החורף. קפלה בעגלון, קסטור ופולוקס בתאומים, פרוקיון בכלב הקטן, סיריוס בכלב הגדול, הרגל של אוריון, כוכב בשם ריגל, ואלדברן, כולם יחד יוצרים לנו צורה של משושה, די עקום, אבל הרבה דברים באסטרונומיה הם עקומים. וזה למעשה שמי החורף. לא סתם הם נראים לכיוון מערב, כי הם הולכים ושוקעים במהלך הערב. ואגב, אתם רואים מה עבר לנו פה? זה תחנת החלל הבינלאומית. זה הלוויין הכי גדול שאי פעם בנינו, והוא מקיף את כדור הארץ, ובפנים יש אנשים. אז שימו לב לזמן, 7:53, כן, תתחילו לצפות 5 דקות קודם, אתם תראו את תחנת החלל כנקודה זוהרת שזזה בשמיים, והיא תהיה מאוד זוהרת, בערך כמו נוגה. אז תזכרו את הזמן ואת התאריך, ואם לא תהיו באמצע הארוחה, תציצו לשנייה מהחלון או מהמרפסת שלכם ותוכלו לראות את תחנת החלל הבינלאומית. עכשיו אני רוצה לשנייה לקפוץ לשמיים שנראים בכיוון המנוגד. ומי שזורח פה מיד אחרי שקיעת השמש, חוץ מקבוצת בתולה שבה הדבר הזה נמצא, זה הירח שלנו.
וזה לא סתם ירח, חבר'ה, יש לנו סופר מון, ירח מלא קרוב לכדור הארץ בדיוק בפסח הזה. כלומר, הירח המלא הזה הוא בכניסת החג וגם יום לפני כניסת החג, וזה המרחק הממוצע של הירח עד כדור הארץ, זה 380 אלף קילומטרים, אבל יום לפני כניסת החג המרחק שלו יהיה רק 354 אלף קילומטרים, כלומר הרבה יותר קרוב מהרגיל, ולכן הוא גם ייראה הרבה יותר מסנוור וטיפ טיפה יותר גדול. אז מי מכם שרוצה לשים לב להבדל, לא בדיוק תשימו לב להבדל, זה אותו ירח כרגיל, רק יותר מסנוור וטיפ טיפה יותר גדול, בעין לא תוכלו לראות את זה. אז מצטערת שהרסתי לכם. אז זה הירח הסופר מון שלנו, אנחנו עכשיו נתקרב אליו ותראו שהוא מלא כמעט לחלוטין, 99% מואר בערב חג, וזה הזמן שלא כל כך טוב להסתכל עליו, כי כמעט ולא רואים מכתשים בירח המלא. פה בהדמיה אתם כמובן כן רואים את זה, אבל בפועל הרבה יותר טוב להסתכל על הירח כשהוא לא מלא דווקא. גם על זה אנחנו מתישהו נעשה סרטונים. אז קבוצת בתולה כבר הכרתם, הירח יהיה בתוך הקבוצה הזאת בחג, והקבוצה האחרונה שאני רוצה לסיים איתה, והיא גם הכי מפורסמת מכולם, זו הדובה הגדולה או העגלה הגדולה. עכשיו אנחנו מסתכלים לכיוון צפון, ואנחנו רואים שאגב גם פה יש איזשהו לוויין שעובר בה, כן? מכיוון שזה אחרי שקיעת השמש, קצת אחרי שקיעת השמש, אז יש הרבה הרבה לוויינים שניתן לראות אותם. אגב, יכול להיות שזה אפילו אותו לוויין, לא, זה לוויין אחר. אז העגלה הגדולה זה למעשה חלק מהדובה הגדולה, ואתם יכולים לזהות אותה בזכות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 כוכבים זוהרים שיוצרים את הצורה המפורסמת של העגלה עם ידית ארוכה. וכמובן אפשר להשתמש גם בשביל ניווט, לוקחים את שני הכוכבים פה בקצה, מעבירים קו ישר עד שמגיעים לכוכב פולאריס, שזהו כוכב הצפון, והוא חלק מהעגלה הקטנה. אבל לומר לכם שזה לא הכוכב הכי זוהר בשמיים, זה כמו לא לומר כלום. בקושי רואים אותו מתוך העיר. אז אם שוב הרסתי לכם, תסלחו לי שוב. אז אלה שמי פסח. אתם תוכלו לראות את כל הדברים שהצבעתי עליהם, את כל קבוצות הכוכבים האלה, במשך פחות או יותר חודש מהיום. והירח כמובן יזוז ויסתובב לו מקבוצת כוכבים לקבוצת כוכבים אחרת, ולבינתיים מספיק. אז אני אעצור כאן, חתול שלי כבר נרדם, עכשיו מחשיך. אני אאחל לכם חג שמח ותשמרו על הבריאות. כל טוב לכם. תבקרו בדף הפייסבוק שלנו עולם האסטרונומיה ותירשמו לערוץ שלנו. חג שמח ולהתראות.